שלום לכולם. לצערי עדיין מגיעים לאגודה סוסים וחמורים שעברו את הלוד והזנחה. זוהי שולה, היא הגיעה לנו לפני מספר ימים שהיא נמצאת בתת תזונה ועם פציעה מאוד חמורה בעין. לאחר בדיקה וטרינרית שהגיעה וטרינר סוסים, הוא הבחן את הבעיה בעין והוחלט לנתח ולהוציא לה את העין. שולה עברה היום ניתוח להסרת עין אחרי פציעה מאוד קשה בעין שגרמה לה להרבה סבל מתמשך. בימים הקרובים כבר הכאב ירד לרמה מאוד מאוד נמוכה, אם בכלל, והיא תוכל להשמין, ובתקווה להיות סוסה בריאה. לשולה צפויה תקופת שיקום ארוכה, שזה כרוך בטיפולים רפואיים ואוכל מזין שתוכל לעלות במשקל. אני רוצה להזמין את כולם לפנסיון הסוסים הווירטואלי, כדי שיוכלו לתרום לשולה ולכל שאר הסוסים והחמורים שמגיעים לאגודה אחרי התעללות.